cabeça do mapa. Selaf, Selaf. שמעת על עדר, שמעת את הלאף. יש מאחורה גם מישהו מחפה אותו, זה קשה. מסתכל עליי. מה? אוקיי. אוקיי? אני יכול לזווית יותר טובה. אנחנו יודעים! יוצא, יוצא. היי, מי שפה, תסתכלו לך כולה. אמי. זה צלף עכשיו, איפה? מכולה כחולה צלף. אוי! סנייבר כמעט הוריד לי את הראש עכשיו! כן! שביל! זהו, סנייבר, צלף! הוא כמעט הוריד לי עכשיו את הראש! מפה? באים משמה. הם מעכבים אותנו פה, בזמן שהם באים משמה. פה, שרו פה. אנחנו יודעים שהם יודעים. אה, תסתכלו על השיחים! באדומה? מה עם הדיונות? דיונות יש משהו? מה עם המכונה האדומה הזאת מאחורינו? יש מישהו? מקום גרוע, אני צריך לחזור אחורה, השתנה. האדומה השתנה. הגדולה פה? אני הולך לדינת לכבות עם החולית. תן לי חיפוי עוד מעט, אני הולך לרוץ לשם. לבוא? לא, תן לי חיפוי. כן? שלוש. בוא? סע! צלף באדומה. האדומה, יש צלף. זהו, צלף באדומה. צלף באדומה. וגם בכחולה יש רחוקה. אתה רואה אותו? צריך להתפרץ באמת. היי, שמה, יכולה. אוי, בעייתי. כן. לא, שם.
יש נזלה במחלה אדומה. חבר'ה, צריכים להתקדם לתוך הדיונות. בוא. יאללה, בוא. מוכנים לעשות תנועה? בוא איתי. לא תהיה אקדח? אתה תחפה עליי מרחוק. טוב, טוב. עומד. בואו, ממשיכים. ממשיכים, זזים. יש שם עוד אחד. מישהו, לך להגיע, לכו להגיע, שמו ששוכב. טוב אתה? שמע עוד מישהו נראה לי. הנה צלף, הנה צלף! זו פשוט! על הדיונה! צלף על הדיונה! אני הולך לאגף אותם. יש צלף על הדיונה. יש באדומה משהו? אם לא, אני רצה מסתיר על הצלף ב... יש באדומה משהו. ירו עליי רגע. אני מרגע פשוט. כן, נראה. יש אדומה. סלש צלף. הנה, נראה טוב. כל האדומה אני הולך לתת. זוז. תסתכל על האדמה. הוא יראה. אנחנו יודעים, אנחנו רואים אותו. כן. בוא רגע. יאללה, אנחנו סתם מתקדמים. אתם חפרו לנו משם. זה במכונה, רוץ. אני מכורך, רוץ. חכה. איך לא בגעתי? אני לא יודע. אמי. כן, הורדתי אותו. הורדתי אותו, אני לא הורדתי אותו. הורדתי אחד והוא מרמה. אחד הוא תמיד מרמה בזה. זה סבבה שברה גם רימה? נותן לך? לא הרדת אותי. אם היית הרדת, הייתי מרגיש, הייתי יוצא. הפרצוף. אני איתכם!
או שלא? מת, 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 מת. מת. מת.